היום עברנו פה בבית חגי אירוע קשה נוסף, קשה מאוד. תושבת היישוב, בת שבע ניגרי, נרצחה לעיני ביתה בזמן שנסעה בטרמפ עם אריה גוטליב, חבר יקר שנפצע קשה ונמצא כרגע בטיפול רפואי. לצערנו, זה לא האירוע הראשון ביישוב. אנחנו יישוב שספג במהלך שנות קיומו כמה וכמה פיגועים רצחניים. ולצערנו זה מצטרף להרבה אירועים שמתרחשים ברחבי מדינת ישראל בחודשים האחרונים, בדגש על יהודה ושומרון. ואני אומר שהכתובת הייתה רשומה פה על הקיר, הפיגוע אירע בנקודה שבה היה ברור שזו שאלה של זמן עד שיתקיים שם פיגוע. יש שם שתי כיכרות שצצו בחודשים האחרונים, מעטות את מהירות הנסיעה כמעט למהירות אפס. בנוסף לזה, בשנים האחרונות נפתחו המון המון כבישים לתנועה ערבית כמעט חופשית על הכביש שמוביל ליישובים בהר חברון. הם יכולים פשוט להיכנס, לצאת, להסתובב באין מפריע. בעיה שהיא גם בטיחותית וגם לצערנו ביטחונית, כפי שראינו היום. אפשר בקלות לעקוף רכב, לראות ולהימלט ללא שום בעיה. התרענו, גם אנחנו, גם גורמי המועצה, מול הצבא, מול הממשלה. לצערנו הדבר הזה לא טופל, ואנחנו דורשים קודם כל שהדבר הזה יטופל במהרה, שהכבישים יחזרו להיות בטוחים, שנוכל לנוע בהם בחופשיות ללא סכנות. כשאתה שומע את האלוף יהודה פוקס, הוא אומר, אנחנו עושים הכל, אנחנו, הטרור מרים ראש, אנחנו בתקופה קשה, מה אתה אומר לו? אם הטרור מרים ראש ואנחנו בתקופה קשה, אז יכול להיות שגם האמצעים שאנחנו צריכים להשתמש בהם צריכים להיות יותר קשים ולא כלים שגרתיים. אני בטוח שיש עוד אפשרויות, עוד דברים שאפשר לעשות. אני בטוח שאפשר לחסום צירים לתנועה. אני בטוח שאפשר לפעול פה בשטח בצורה יותר מסיבית על מנת לשפר את המצב. זמנים קשים, צריך גם להתייחס אליהם בכל האמצעים הקשים שאפשר לפעול. בצלאל סמוטריץ' שביקר כאן, תספר לנו קצת על הביקור ואיך אתה רואה את ההתייחסות. בכל זאת שומעים ממשלת ימין על מלא, מה הציפיות שלכם? לצערי הערבים לא אכפת להם כל כך אם זו ממשלת ימין או לא ממשלת ימין, אבל בהחלט אנחנו כאלה שתומכים בממשלה הזאת ורוצים בקיומה ושמחים בהקמתה, דורשים במיוחד לאנשים האלה שהם בשר מבשרנו ומבינים את חשיבות ההתיישבות במקום הזה, הם לא זרים לנו, דווקא הם צריכים בהחלט לעשות יותר, בשביל זה בחרנו בהם. אנחנו יודעים שהם בעדנו ובעד ההתיישבות, ואנחנו יודעים שהם רוצים לפעול. אנחנו קוראים להם מפה לעשות מה שצריך, להפעיל את הלחצים הנכונים כדי שהמציאות הזאת תשתנה. שאתה אומר מה שצריך, כי אנחנו שאלנו את האלוף פיקוד, האם הם משתמשים בכל הכלים, והוא אומר, אנחנו משתמשים בכל הכלים, וכל פעם מחפשים, מה צריך לעשות? שוב, אנחנו אזרחים, לא אנשי צבא. האם יש עוד דברים שאפשר לעשות? אני מעריך שכן, יכול להיות שאלה כלים שהם טיפה יותר קיצוניים, אבל יכול להיות שבהחלט נדרשים פה שינויים, לא לעשות עוד מאותו דבר. מה, עוד מחסומים? אולי עוד מחסימים, אולי אם צריך מבצע יותר עמוק בשטח, כפי שעשו במקומות אחרים, וגם פה עשו כשהיה צריך. אני בטוח שיש עוד כלים שצריך לעשות, גם אם זה לא מביא את המחבלים לגמרי להימנע מפיגועים, זה בהחלט מעריך שזה יכול לשפר את המצב. מה אתה יכול לספר לנו על בת שבע? בת שבע ניגרי ובעלה אליהו הגיעו לפה ליישוב לפני קרוב ל-10 שנים, משפחה מאוד חיובית, שמחה, כיפית. אנשים שמשפיעים הרבה אור על הקהילה סביבם. בת שבע שימשה כגננת בכמה גני ילדים, גם פה באזור וגם בגוש עציון. פה היא שימשה כרכזת עם בנות הנוער וכספרנית. אישה מיוחדת, שמחה, מלאה חוש הומור, מקרינה הרבה שמחה סביבה. המון המון חברות במעגלים הקרובים שלה. בהחלט אבדה גדולה לבית חגי. שנרצחה לעיני ביתה. כן, הבת שלה הייתה יחד איתה ברכב, בחסדי שמיים הילדה עצמה לא נפגעה, אם כי לראות את האמא נרצחת למול העיניים זה ודאי משהו שילווה אותה. אנחנו פה במעגלים ביישוב לצערי מורגלים לא פעם ולא פעמיים באירועים כגון אלה, ואנחנו משתדלים לעטוף את המשפחה ולהשתמש בכל המנגנונים הקיימים על מנת לעזור להם בכל מה שצריך. כלומר, אבל עכשיו, שאלה לסיום, המסר לתושבים כאן בבית חגי וביהודה ושומרון, לנסוע רגיל, שגרה כרגיל?
כן, אנחנו חיים פה, אנחנו גם מתכוונים להמשיך לחיות פה, אנחנו גם נמצאים עכשיו בזמן טוב, בתנופת פיתוח, היישוב קולט כל שבוע משפחות חדשות ובנייה ותוכניות בנייה, ואנחנו פה, ואם לא שברו אותנו עד עכשיו, אנחנו כנראה לא נשבר, אנחנו פה, היישוב שנה הבא חוגג 40 שנות קיום, זה יישוב גם שהוקם לזכרם של שלושה נרצחים בחברון בשנת 1980, כלומר הנושא הזה של בדמי חיים מלווה אותנו לאורך כל השנים, ואני בטוח שאנחנו רק הולכים להתחזק מזה. עם זאת, אנחנו לא מתכוונים להסתפק בזה, אלא דורשים מהממשלה ומכל גורם רלוונטי לעשות מה שצריך כדי שנוכל לנסוע פה בחופשיות, שנוכל לישון בשקט כשהילדים שלנו נוסעים פה בכבישים, להיות בטוחים כמו שמגיע לנו.